עכשיו אני מבין למה לסלומה היו 1000 נסים. למה? כי הוא עדיין לא פגש אותך. אמרו לך פעם שיש לך יופי מסתורי? לא. זה כי לא רואים אותו. נפלו לך. מה נפל לי? הסטנדרטים, סלום, אני איתי. למה זה תמיד קורה? מה קורה? בסדר, מה איתך? אמרו לך פעם שיש לך יופי אקזוטי? לא. דומה לפפאיה. גם אם אינסטגרם לא היה קיים, עדיין הייתי עוקב אחרייך. לא במציאות. אבא שלך גנן? כן? בדיוק מחפש עבודה. חדווה תחנת את המוח, את לא מפסיקה. מה אמרת? אמרתי שהיה כבר סלסול להפסקה. חדווה, מזל שאת מורה, למה אין לך כיסרון? לא הבנתי. ביקשתי חודים לאתי פרון. חדווה, התדקדתי על לך קמטים. מי אתה חושב שאתה? שאלתי אם אפשר לצאת לשירותים. חדווה, את יודעת שאת מזכירה לי את חבר שלי דימה? איתי? ביקשתי לעבור לשבת מקדימה. כן. חדווה, מתי נסגור לנו סיימי רץ ואני? אתה לא חושב שאתה מגזים? שאלתי מתי מתחיל סיור פרטני. חדווה, אם את מלכה בואי קריוקי. שקט איתי. אני מוציא לך בוקסה 200 בת משהו עוף לך התחת. צא מהכיתה. לא היה לי חרוז אחרון, פשוט עף לך התחת.